שלום וברכה, מסכת בבא מציע, דף קט"ו, אנחנו מתחילים בדף קי"ד עמוד ב', בשורה הרביעית מלמטה. אמר רבי יוחנן, משכנו ומת, מסביר רש"י, המלווה משכן את הלווה, ולאחר שהשיב המלווה ללווה את האבות, מת הלווה. הדין במקרה כזה, אומר רבי יוחנן, ששומטו מעל גבי בניו, שאין האבות נעשה אצל היתומים כשאר מיטלטלים שלהם, שהם לא משתעמדים לבעל חוב. אלא כיוון שהמלווה משכן את האבות, אז הוא קנה אותו, והוא יכול לגבות אותו מהיתומים. מייטי ואימא, כשהגמרא ממקור תנאי, על דברי רבי יוחנן, שאומר את הברייתא, אמר רבי מאיר, וכי מאחר שממשכנין, למה מחזירין? פותחת הגמרא סוגריים ושואלת, מה זאת אומרת למה מחזירים? רחמנה אמר, ההדר, הרי התורה אמרה שצריך להחזיר את המשכון ללווה כל זמן שהוא צריך אותו. אלא מכוח שאלה זו, משנה הגמרא את הגרסה של הברייתא ואומרת, מאחר שמחזירין, הפכנו דף. אז למה חוזרים וממשכנים? הרי עליו להחזיר לו את המשכון גם למחר. ועונה רבי מאיר שיש שני סיבות לדבר. סיבה ראשונה, כדי שלא תהה שביעית משמטתו, כי האינטרס של המלווה שהמשכון יהיה בידו. כי באופן כזה, השביעית לא משמטת את החוב. כי בזה שהמלווה מחזיק את המשכון בידו, זה כאילו הוא כבר גבה את החוב. כך שאין כאן בעיה שלא יגוס את רעהו. סיבה שנייה, אומר רבי מאיר, ולא יעשה מטלטלים אצל בניו. שהאינטרס של המלווה לקחת חזרה את המשכון אליו, משום החשש שמא ימות הלווה בעוד המשכון מוחזר לו, ואז יהיה דין המשכון כדין מטלטלים אצל היתומים, והמלווה לא יוכל לגבות את חובו. עד לכאן לשון הברייתא, הוא מדייק את הגמרא את דברי רבי מאיר. טעם מה שאמר רבי מאיר, שהמלווה יכול לגבות את המשכון מהבנים של הלווה, זה מפני דהדר ומשכני, כי הוא חזר ומשכן אותו, כך שהיה המשכון בידו בשעה שמת הלווה. הא, אם לא אדר הוא מאשכני, אם הוא לא היה חוזר וממשכן אותו, אז במקרה כזה הדין, שהמלווה לא יכול לגבות את המשכון מיד היתומים, וזה סותר את דברי רבי יוחנן. עונה על כך, אמר אבדא ברמתנא, ולאו תרוצי כמתרצת לה? האם לא תרצת ותיקנת את גרסת הברייתא, כי הגרסה המקורית של הברייתא הייתה קשה? אז אם כך, תריץ, אחי. תתרץ ותתקן את גרסת הברייתא באופן הבא. וכי מאחר שמחזירין בסופו של דבר את המשכון ללווה, אז למה הם המשכנים מעיקרא? מראש, מה התועלת של המלווה למשכן דבר שהוא צריך אחר כך להחזיר ללווה? ועל כך הנה רבי מאיר שיש לדבר שתי סיבות. סיבה ראשונה, שלא תהיה שביעית משמטתו, מפני שעל ידי שמשכן המלווה את הלווה, הוא קנה את המשכון. ולכן כאשר המלווה מחזיר ללווה את המשכון, המשכון הוא בעצם פיקדון אצל הלווה. ולכן השביעית לא משמטת את המשכון, מפני שהמשכון שייך למלווה. ועל אותו עיקרון סיבה שנייה, שהיות שהמלווה קנה את המשכון, ולא יעשה המשכון מטלטלים אצל בניו של הלווה, מפני שזה פיקדון בידם, והמשכון בעצם שייך למלווה. וממשיכה הגמרא תנוע בנן של רבותינו בברייתא. על הפסוק, נקרא בפנים, כי תשבר האחר משט מאומה לא תבוא אל ביתו לעבות אבותו. ודעיקה הברייתא, לביתו היא אתה נכנס, אבל אתה כן נכנס לביתו של ערב. ומסביר, הוא מסביר רבי יונתן אהובה בשיטה מקובצת, שטעם הדבר, שכיוון שהמלווה לא רצה להלוות ללווה אלא על ידי ערב, אז זה בעצם כאילו הוא משכן את הערב בשעת ההלווה. והתורה אסרה להיכנס לביתו של הלווה לקחת משכון, אבל לא אסרה להיכנס לביתו של הערב לקחת משכון. ואומרת הברייתא, וכן הוא אומר, פסוק במשלי נקרא בפנים, לקח בגדו כי ערב זר ובעד נוכריה חבלהו. שאומר הפסוק, שניתן לקחת את בגדו של הערב, מפני שהוא נהיה ערב לאיש זר. ואומר פסוק נוסף מספר משלי, בני אם ערבת לרעך, תקעת לזר כפיך, נוקשת בימרי פיך, נלכדת בימרי פיך, עשה זאת אפוא בני והינצל, קבעת וכף רעך, לך יתרפס ורעב רעך. ומבאר רש"י, אם נהיית ערב לרעך. או אם נוקשת באמרי פיך, זאת אומרת שהוניתו בדברים, אז מה תעשה כדי להינצל מהמצב? במידה ונהיית ערב. דהיינו, אם המון יש לו בידך, אומר הפסוק, לך התרפס. והמילה התרפס מורכבת מהמילים, התר לו פיסת יד. במילים אחרות, פתח ידך ושלם לו. ואם לאו, לא ערבת לו, אלא נוקשת בעונה דברים, על כך אמר הפסוק, הורהב רעך. והמילה רהב, כוונתה, הרבה עליו רעים, שהם יבקשו ממנו שימחא לך. וממשיכה הברייתא, לצד שני, דהיינו, דבר אחר, שניתן לדייק מהפסוק, לא תבוא אל ביתו לאבות אבותו, שלביתו של הלווה, אי אתה, אין המלווה נכנס, אבל אתה כן נכנס, למשכנו חוב אחר שאינם ילווה. כגון לשכר כתף, אם היית סבל ולא שילמו לך, או לשכר חמר ולא שילמו לך, או לשכר פונדק, שהזכיר לו פונדק והוא לא שילם. או לשכר דיוק נאות, שהוא שכר אותו כדי שיצור לו צורות בביתו בשכר והוא לא שילם לו. שעבור חוב מעין זה, מותר להיכנס לביתו של החייב ולמשכנו. שואלת הברייתא, יכול אפילו שניתן להיכנס לביתו כדי למשכן אותו בחוב כזה, גם כאשר זקפן עליו במילווה? והרי במקרה כזה זה נחשב כאילו הפועל קיבל את הכסף והלווה אותו חזרה לבעל הבית. עונה הברייתא תלמוד לומר, לכן נקטה התורה לשון של משת מאומה. ומבאר רבנו יונתן בשיטה מקובצת, שהמילים משת מאומה, זה כאילו כתוב כל מאומה. כלומר, אסור למלווה לא להיכנס ולמשכן את החייו עבור הלוואה, אף על פי שהחוב בתחילתו לא נוצר מהלוואה, כיוון שמה שקובע זה המצב העכשווי. ואומרת המשנה, אלמנה, בין שהיא ענייה, בין שהיא עשירה, אין ממשכנים אותה, שנאמר, נקרא בפנים, לא תתם משפט גר יתום, ולא תחבול בגד אלמנה. ומביאה הגמרא, תנורא בנן, שינו רבותינו בברייתא. אלמנה, בין שהיא ענייה, בין שהיא עשירה, אין ממשכנים אותה. אלו דברי רבי יהודה, התואמים לדברי משנתנו. רבי שמעון חולק ואומר, אלמנה עשירה, כן ממשכנים אותה. אלמנה ענייה, אין ממשכנים אותה. וטעם הדבר, שהתאריך חייב להחזיר לה את המשכון, השכם והערב. ועל ידי כך, ואתה מסיעה שמרה בשכנותיה. שיחשדו בה שהיא פרוצה, שהם רואים גבר נכנס אצלה שחרית וערבית. עד לכאן ציטוט ברייתא, ושואלת הגמרא למימרא, זאת אומרת, דרבי יהודה לא דר אשתה מדקרא, ורבי שמעון דר אשתה מדקרא. שרבי יהודה שאמר, אסור למשכן כל אלמנה שהיא, לא דורש מה הטעם שהתורה אסרה את זה, ועל כן הוא לא מבחין בין אלמנה ענייה לעשירה. ורבי שמעון לעומת זאת, שאמר שאלמנה עשירה ממשכנין, אבל ענייה אין ממשכנין, הוא דורש מה הטעם שהתורה אסרה למשכן אלמנה, מפני שהתמסייה שם רע בשכנותיה, ולכן הוא מבחין בין אלמנה עשירה שממשכנין, לאלמנה ענייה שאין ממשכנין. וה, והרי איפכה שמינן לאו. שמענו מהמשנה הבאה, שהם סוברים בדיוק להפך, ונקרא על פי תיקונו של ליבץ המובא במסורת השעה, שדתנן, שכך שנינו במשנה במסכת סנהדרין, על הפסוק שמגביל את המלך ומצווה עליו, ולא ירבה לו נשים, ולא יסור לבבו, וכסף וזהב, לא ירבה לו מאוד. אז ביחס לציווי ולא ירבה לו נשים, רבי יהודה אומר, מרבהו, ובלבד שלא יהיו מסירות את ליבו. הרי שרבי יהודה דורש טעמה דקרא. כי למרות שהתורה אמרה במפורש, ולא ירבה לו נשים, רבי יהודה התיר למלך להרבות נשים, ובלבד שהם לא יסירו את לבבו. שזה הטעם שאמרה התורה, מדוע אסור להרבות לו נשים. רבי שמעון חולק ואומר, אפילו אם מדובר על אישה אחת, והיא מסירה את ליבו, הרי זה לא יישאינה. אם כן, מה תלמוד לומר, אז מה באה התורה ללמד כאשר היא אמרה את הפסוק, ולא ירבה לו נשים, שאפילו אם מדובר על אישה כאביגיל, אשתו של דוד, שהייתה צדיקה, והיא מנויה כאחת מהנביאות, למרות זאת, אסור למלך להתחתן עם אישה כזו, שהרי אמרה התורה, ולא ירבה לו נשים. בסוגריים נאמר שלמלך מותר להתחתן עם עד שמונה עשרה נשים. הרי שמהמשנה הזו משמע שרבי יהודה דורש תעמד יקרא, ורבי שמעון הוא זה שלא דורש תעמד יקרא, וזה בדיוק הפוך מהברייתא שהבאנו קודם לכן. מתרצת הגמרא שלעולם רבי יהודה שיטתו שהוא לא דריש תעמד יקרא, כפי שעולה מהברייתא שהבאנו. ושאני אחרא ושונה כאן הדין במשנה, שאמר רבי יהודה שמותר למלך להרבות נשים, ובלבד שלא יהיו מסירות את ליבו, מפני דמפרש קרא. שהרי התורה פירשה ואמרה את הטעם של האיסור במפורש, ולא ירבה לו נשים, משום ולא יסור. אז אומר רבי יהודה, בדרך כלל שיטתי שאני לא דורש טעמה דקרא, אבל כאן התורה אמרה במפורש, מהי טעמה לא ירבה לו נשים, משום דלא יסור. אז אם כך, הוא מרבה נשים, ובלבד שלא יהיו מסירות את ליבו. ורבי שמעון, כפי שראינו בברייתא, דורש טעמה דקרא, אבל דווקא משום כך, מי כדי? הרי בעלמא, סתם ככה, דרשינן תמא דקרא. הדין מושפע מהטם שעומד מאחוריו. אז אם כך, לכתוב רחמנא לא ירבה לו נשים, ולא באינן, ואין צורך שתציין התורה, לא יסור. שהרי ואנא ידענה, אני יודע לומר בעצמי, מי תמא לא ירבה לו המלך נשים, משום דלא יסור לבבו. שהרי המסקנה הזו מתבקשת לבד. אז אם כך, לא יסור דכתב רחמנה שכתבה התורה, למה לי? לאיזה צורך היא ציינה את זה? אלא בהכרח לומר שאפילו אם היא אחת ומסירה את ליבו, הרי זה לא יישאנה. ואם כך, מדוע ציינה תורה בהתחלה לא ירבה לו נשים? כדי לומר שאפילו אם אישה צדיקה כאביגיל, אם היא האישה ה-19 של המלך, הרי זה לא יישאנה. ולפני שנתחיל את המשנה הבאה, נזכר שאנשים היו מחזיקים בביתם ריחיים כדי לטחון גרעיני תבואה. כאשר רחיים אנחנו מכנים את השם הכללי של המכשיר, אבל בזמנם האבן התחתונה נקראה רחיים, אם כי במשנה במסכת כלים היא נקראת גם שכב, והאבן העליונה נקראת רכב. ואומרת המשנה, החובל את הרחיים, שנכנס למלווה לביתו של הלווה, ולקח כמשכון את הרחיים של יד של הלווה. אומרת המשנה שהוא עובר משום לא תעשה וחייב משום שני כלים, שנאמר, לא יחבול רחיים ורחב. אז הוא עובר עליו גם משום האבן העליונה שהיא הרחב, וגם משום האבן התחתונה שהיא הרחיים. וממשיכה המשנה, ולא רחיים ורחב בלבד אמרו, אלא כל דבר שעושים בו אוכל נפש, מלווה הממשכן אותם עובר משום לא תעשה, שנאמר בהמשך הפסוק, כי נפש הוא חובל. שלאחר שאמרה התורה שאסור לחבול רחיים ורחב, היא נמקה שזה מפני שאת נפש הלווה הוא חובל. מפני שהוא לוקח ממנו דבר שמיועד לאוכל נפש, ולכן כך הוא גם מדין ביחס לכל דבר שעושים בו אוכל נפש. ומביאה הגמרא מחלוקת המוראים, על כמה לאווים עובר מי שממשכן ריחיים. אמר רבונה, מלווה שחבל את אבן הריחיים, את האבן התחתונה, לוקה שתיים, דהיינו, לוקה משום שני לאווים, כאשר על כל לאו לוקים שלושים ותשע מלקות. הוא לוקה משום ריחיים, ומשום כי נפש הוא חובל. ואם הוא חבל ריחיים ורחב, גם את האבן התחתונה וגם את האבן העליונה, אז הוא לוקה על שלוש לאווים. גם משום ריחיים ורחב שני לאווים, וגם הוא משום כנפש הוא חובל. ורב יהודה לעומת זאת אמר, שאם הוא חבל ריחיים, דהיינו את האבן התחתונה, אז הוא לוקה רק על לאו אחת. ולחילופין, אם הוא חבל ולקח ורחב רק את האבן העליונה, גם אז הוא לוקה רק משום לאו אחת. ואם הוא לקח גם את הריחיים וגם את הרחב, דהיינו את שני האבנים, אז הוא לוקה שתיים, משום שני לאווים. אבל במקרה כזה, הוא לא לוקה משום המשך הפסוק, כי נפש הוא חובל. הפכנו דף, כי המשך הפסוק לא בא להוסיף לאו נוסף על גבי הריחיים והרחב, שכבר נאמרו בתחילת הפסוק, אלא לשאר דברים הוא דעתה. אלא הוא בא כדי ללמד שהמלווה יתחייב, גם אם הוא חבל, כלים אחרים של אוכל נפש. ושואלת הגמרא, לימה, האם נאמר שאביי ורבא שאת מחלוקתם תביא הגמרא בהמשך, בפלוגתא דרבונה ורב יהודה כמפלגי? הם בעצם נחלקו על אותו עיקרון בו נחלקו רבונה ורב יהודה? הוא מביא הגמרא את מחלוקתם של רבא ואביי על הפסוק לגבי פסח, אל תאכלו ממנו נע ובשל מבושל במים, כי אם צלי אש ראשו על קרעה ועל קרבו. דאמר רבא, מי שאכל את הפסח נע, לוקש שתיים. משום שני לאווים, גם משום הלאו של נא, שאמרה התורה, אל תאכלו ממנו נא, ומשום לאו נוסף, שאמר הפסוק בסופו, כי אם צלי אש. ואם הוא אכל את קורבן הפסח מבושל, גם אז הוא לוקח שתיים. לאו אחד משום מבושל, שהתורה אמרה, אל תאכלו ממנו נא ובשל מבושל במים, ומשום הלאו הנוסף שנאמר בהמשך הפסוק, כי אם צלי אש. ואם הוא אכל את קורבן הפסח, שמקצתו היה נא ומקצתו הוא מבושל, אז במקרה כזה, הוא לוקה משום שלוש לאווים, גם משום הלב של נע, וגם משום הלב של מבושל, וגם ומשום לא תאכלנו כי אם צלי אש. אביי חלק ואמר, אין לוקים הלב שבכללות. ומבאר רש"י, שהלב שנאמר בסוף הפסוק, לא תאכלנו כי אם צלי אש, הוא לב שבכללות, שהרי הוא כולל בתוכו גם את האיסור לאכול נע, וגם את האיסור לאכול מבושל. ואומר אביי, שאין לוקים הלב שבכללות, אלא רק עליו ספציפי, ולכן לוקים על איסור אכילת נא ועל איסור אכילת מבושל שאין מפורשים. עד לכאן מחלוקתם של אביי ורבא, ושואלת הגמרא, לימא אז האם נאמר שהביי דאמר כרב יהודה, שהיכן שעבר אדם על אליו הכולל ועל אליו המפורט, כאשר אליו המפורט נכלל בתוך אליו הכולל, אז הוא לא לוקה על אליו הכולל, אלא רק על אליו המפורט. ורבא דאמר כרבו שלוקים במקרה כזה גם על הלאו הכולל וגם על הלאו המפורט. דוחה הגמרא שאין הכרח לומר שהמחלוקות תלויות זו בזו. שאמר לך רבא, אנא דאמרי, אני אומר את דבריי אפילו כרב יהודה, שגם רב יהודה סובר שלוקים עליו שבכללות. אלא שעד כאן לא כאמר רב יהודה האטאם, הסיבה שרב יהודה נקט שם, שסוף הפסוק כי נפש הוא חובל, לא מוסיף איסור לאו על גבי איסור לחבול ריחיים ורחב, אלא מפני, דכי נפש הוא חובל, לא משמע בכללו רכיים ורחב. כי מהפסוק, כי נפש הוא חובל, מרבים שאסור לחבול שאר דברים שעושים בהם מאוכל נפש, ואותם לא ניתן היה ללמוד מהאיסור לחבול רכיים ורחב. שהרי מזה שנקטה התורה דוגמה ספציפית של רכיים ורחב, הייתי חושב לומר, שדווקא אלו אסור לחבול, אבל שאר דברים מותר. הילקח ולכן, הפסוק כי נפש הוא חובל, לשאר דברים מודיעתא. הוא בא כדי ללמד את האיסור לחבול שאר דברים שעושים בהם אוכל נפש. אבל הכא, כאן שאמרה התורה ביחס לקורבן פסח, שחובה לאכול אותו כי אם צלי אש, למאי עתה? לשם מה בא המשפט הזה? הרי כבר לפני כן אמרה התורה, שאסור לאכול אותו בצורות אחרות של נע ומבושל, אלא בהכרח שמע מינעל אליו. שבאה התורה להוסיף איסור לאו נוסף למי שאוכל את קורבן הפסח, נע ומבושל. ומצד שני, ואביי אמר לך, אנא דאמרי, אני אומר את שיטתי, שאין לוקים עליו שבכללות, זה מסתדר אפילו לרב אונא. מפני שעד כאן לא קם רב אונא האטאם, שמה שאמר רב אונא שם, שמי שממשכן רחיים ורחב עובר על איסור נוסף של כי נפש הוא חובל, זה לא מפני שלוקים עליו שבכללות, אלא מפני דכי נפש הוא חובל. הפכנו דף יתר ההוא, לשון מיותרת, וממנו לומדים שחייבים לאו גם אם חובלים שאר דברים שעושים בהם אוכל נפש. וכיוון דיתר די ההוא שדיה, אז תטיל את איסור הלאו הזה גם ערי חיים ורחב. כי על כורכך אין לך להוציאה ממשמעות המילים כי נפש הוא חובל. אבל אחא, כאן ביחס לקורבן הפסח, הלאו הכולל כי אם צלי אש, לאו יתר ההוא. הוא לא מיותר. דמיבא אל אל שהרי צריך אותו לדין שלומד את הבריתה הבאה, שרק בשעה שישנו הציווי בקום אכול צלי, דהיינו זמן אכילת קורבן הפסח, אז רק אז ישנו גם את הלאו בבל תאכל נא. ולחלופין, בשעה שאינו בציווי בקום אכול צלי, אז גם אינו באיסור הלאו בבל תאכל נא. הרי שהלאו הקים צלי אש, כולל בתוכו את הלאו של נא ואת הלאו של מבושל, והוא בא להשמיע לנו שהלאו ימלא נאמרו. דווקא בלילה ולא ביום, וזה נקרא לאו שבכללות שאין לוקים עליו. מה שאין כן המילים כי נפש הוא חובל, הם לא לאו שבכללות, כי לומדים מהם שאסור לחבול שום דבר שעושים בו אוכל נפש. אז זה לא נקרא לאו שבכללות, אלא לאו סתמי. ולכן אמר אבונה, שמי שחבל רחיים ורחב, לוקה גם משום הלאו הסתמי הזה. עד לכאן דף קטו.